מוזיאון חיל הים שנמצא כרגע למרגלותינו. יש המון ממצאים שם בפנים, ושוב, מי שלא מכיר את מוזיאון חיל הים, שזה לא המוזיאון הלאומי הימי, שהמוזיאון הלאומי הימי זה הבניין שנמצא שם, מי שלא מכיר את מוזיאון חיל הים, זה אחלה מוזיאון. יש, מימין יש צוללת שהיא צוללת שאפשר, צוללת דיזל שאפשר לעשות סיור בתוכה. באמצע יש לנו את הספינה היפה הזאת שהיא אונייה שנקראת ספינה בשם אף על פי כן, ספינת מעפילים שיצאה לדרכה ב-1947, נתפסה על ידי משחטת בריטית במרחק יחסית בעומק הים, כנראה לפחות 10 קילומטר, בין 10 ל-12 קילומטר מכאן, נתפסה בידי משחטת בריטית והובלה אחר כבוד עם כל האנשים שעליה לקפריסין, וברוך השם אחרי כל המדינה אז החבר'ה בקפריסין עלו ארצה. אז אין לה סיפור הירואי מטורף, בניגוד לספינת מעפילים אחרת שאנחנו נדבר עליה בבת גלים. בצל. אני מאוד מקווה שיצל, מאוד מאוד מקווה. אבל היום אנחנו חטפנו קצת שמש בדיוק מלמעלה, בעיה. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו זה על בית הקברות הבהאי. המתחם הזה יפה כאן עם הגינון המדהים, מאיתנו ועד המוזיאון הימי, שכשאני אסיים את ההסברים, מי שרוצה לצלם מעל הגדר יכול לרגע לקפוץ. אני ניסיתי לתאם כניסה בעזרת קשרים שברוך השם יש לי אצלכם הבהאים, אבל הם לא מוכנים בשום אופן, אלא אם כן כולנו היינו בהאים, ולצערי הרב אזרחי מדינת ישראל לא יכולים להיות בהאים אלמלא הם מוותרים על אזרחותם הישראלית. אנחנו האזרחות היחידה בעולם שאסור להיות גם בהאי וגם אזרח ישראלי, אין לזה אח ורע. כן, יש איזה... זה עניין... זה היה הסכם, אבל השורשים שלו טוענים שהם שורשים מאוד אנטישמיים, אנטי יהודים. והסכם על שמות ידוע. ובהאים לא יכולים להיות ישראלים. זה הסכם המדינה. ההפך, ישראלים לא יכולים להיות בהאים. סליחה, ישראלים לא יכולים להיות בהאים? לא, גם בשתי כיוונים. אבל יהודים כן. למה בהאים לא יקבלו ישראל אזרחות ישראלית? יותר על הבהאים. כן, בדיוק. הם לא יכולים לחיות בכפיפה אחת. שהם בנו את המקדש האחרון שלהם, שום מוצר הם לא לקחו מהארץ, הם הכל הביאו מחו"ל, מאיטליה, מגרמניה, מלא יודעת מאיפה. אבל לא אכפת להם שיהיו יהודים, כאילו יהודים סבא, רק לא ישראלים. איפה הטפטפות בגינה? אבל הם הפעילו את ה... מחו"ל. עכשיו, רגע, אנחנו סוטים מהנושא, אנחנו סוטים, חבר'ה, סוטים מהנושא. אז הם לא מוכנים שניכנס פנימה, בניגוד לזה שהם כן מוכנים לפתוח עבורנו כמה אתרים מעניינים אחרים, אבל זה סיור אחר ולא סיור אחר. אז תלכו לראות שם. דבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה על הצוללת דקר, שהגשר שלה נמצא כאן למטה, המבנה השחור הגבוה. כן, אנחנו עוד רגע נעבור לצדו ברגל אחרי שאנשים יוכלו לצלם. הצוללת דקר היא צוללת למעשה בריטית בשם Her Majesty Ship. His, כמובן, כי זה המלך ג'ורג' החמישי, שנקרא בשם טוטם, שנבנתה בשנת 1942, בשיא מלחמת העולם השנייה, כחלק מסדרת ענק של צוללות למלחמה בגרמנים. בתחילת 1943 היא הושקה, וכשנתיים היא שירתה בשירות שלה, כאשר במהלכם היא יצאה למשימות עד אוסטרליה, לליווי שם של שיירות באוקיינוס השקט. אוסטרליה הרי הייתה באותה תקופה מושבה בריטית, אז זה היה אחלה בסיס יציאה למלחמות מול הגרמנים ומול היפנים בזירת האוקיינוס השקט, ולאחר מכן היא שבה לבריטניה ולא היה לה הרבה שימוש, ולכן הבריטים לא רצו למכור אותה למדינת ישראל. ב-1965 היא נקנתה, היא הועברה לנמל פורטסמאות בבריטניה לשיפוץ שארך 3 שנים, משם הפליגה לצרפת לקראת העלייה של הצוות הישראלי סוף סוף, ויצאה לדרכה ב-9 בינואר 1968. מישהו ניסה לתקן אותי? 9 בינואר 1968 יצאה לדרכה אחרי 3 שנות שיפוצים במספנות, וביום היא הייתה שולחת שדר של מיקום, שדר כתוב של מיקום, ואחת לכמה זמן היא גם הייתה נותנת אות חיים למעשה שלא אומר מה המיקום שלה. ולמעשה השדר מיקום האחרון שנתנה היה בבוקרו של ה-25 לינואר בנקודת מיקום שהייתה צריכה, כמובן נקודה מצוינת על מפה שהיא מדויקת ונמצאת מספר קילומטרים מדרום מערב לכרתים,
ולאחר 18 שעות היא נתנה עוד אות חיים, כמובן בלי מיקום, בלי שום דבר, ולאחר מכן דממת מלכות. לא ידעו מה עלה בגורלה, ניסו להפעיל סוכנים בכל רחבי המזרח התיכון לדעת מי פוצץ לנו צוללת מתחת לים. החשד יקרה באותה תקופה בגלל המלחמה הקרה היה כמובן שהרוסים ביצעו פעולה בעצם בעזרת צוללות שלהם ואו עם הערבים שכמובן היו אלה שפעילו באותה תקופה, וכל הניסיונות המודיעינים עלו בתוהו. לאחר כמעט שנה נמצא המצוף, המצוף הימי, אחד משלושת מצופי החירום של הצוללת בחוף רפיח המצרית. סליחה? מה? אם אני הבנתי נכון מהטקסט בחרפיח המצרית. אבל מה זה משנה? זה כאילו מה שאתה חושב, זה כאילו מהטרח הישראלית. שניהם היו מצריות באותה תקופה. שניהם, לא, סליחה, אני לא היו מצריות. בשוק כבר. שניהם היו ישראלים. שניהם היו ישראלים באותה תקופה. כן, באותה תקופה כן. אבל זה קילומטרים ספורים, זה כל כך לא משנה. ואז החלו לבצע בדיקות בוטניות של האצות שנמצאות על המצוף. החלו לבצע מחקר של זרימי הים, שמאיזה כאילו כיוון היו יכולים להגיע הזרמים שהביאו את המצוף דווקא מנקודה ההיא, ולכן החלו לחפש את הצוללת העבודה בתחתית הים, בים האגאי, ובעצם באזור שהוא מאוד מרוחק מהאזור שב-2005 סוף סוף הצליחו לאתר אותה. לאחר שנים רבות, אם אני זוכר נכון, בשנת 93 הוחלט שהחיפוש בים האגאי לא מעלה שום דבר, גם הטכנולוגיה באותה תקופה עדיין לא הייתה טכנולוגית חיפושים מאוד מתקדמת. הדבר הכי מתקדם שהצליחו עם הטכנולוגיה שלהם למצוא זה הטיטניק, אבל טיטניק זה כמובן משהו שהרבה יותר שווה להשקיע במה שהצוללת דקה העולמית, אז החליטו פשוט להפסיק את החיפושים. וב-2001 הוחלט בשיתוף יחידת המיפוי מעמקים של חיל הים האמריקאי, שהיא יחידה שבעצם בימי המלחמה הקרה היא קיבלה תקציבי ענק כדי לאתר צוללות גרמניות ומתקני רדארים שמונחים על קרקעית הים שהיו כחלק מהמלחמה הקרה בין הרוסים לאמריקאים. אז היחידה הזאת בעצם לא היה הרבה מה לעשות כשנגמרה המלחמה הקרה, ולכן היא החלה לחפש כל מיני ספינות טבועות בים, ובשיתוף פעולה מדינת ישראל ותקציבים ישראלים גדולים הוחל בחיפוש בים התיכון. ומכיוון שהם מיצו את החיפוש בים האגאי, הם החליטו להימנע מהמחשבה הזאת ולהתחיל לחשוב שיכול להיות שהיא טבעה איכשהו באיזושהי תאונה סתמית לאורך הנתיב הרגיל שלה. ולכן מאותה נקודה בקריטים ולאורך נמל חיפה הם פשוט התחילו לסרוק מסדרון צר של מספר קילומטרים בצורה יסודית בעומק של כמעט 4 קילומטר, ולכן גם צריך טכנולוגית וגם מאמץ גדולים מאוד. ובשנת 2005 הצליחו לאתר את הצוללת כולה בתחתית הים בעומק של 3.5 קילומטר. ולאחר, בשנת 2009 הוחלט להרים את הגשר בעזרת מצופים מיוחדים וטכנולוגיות מיוחדות של הצוללות שלנו. העלו את הגשר והביאו אותו לכאן, לנמל חיפה, ועד הוא מוצג כאן, לזכרם של 69 הנספים שנספו בתאונה המחרידה של הצוללת דקר. יהי זכרם ברוך. מי שמעוניין מכאן ללכת לצלם את בית הקברות, לפחות יפה ממש בהיי.